הרשו לי להציג בפניכם את חברי רשימת אמת למועצת העיר גבעתיים. יחד ננהיג סדר יום חדש לעירנו. יחד ננהיג את גבעתיים אל עבר סדר יום חדש שהיא ראויה לו. סדר יום חדש בכל תחומי החיים. תחבורה וחנייה. ניקיון וחזות העיר. שירות לתושב. הורות והגיל הרך. חינוך ובתי ספר. תכנון והתחדשות עירונית. כולנו רוצים עיר שכיף לחיות בו. ביום שלישי בקלפיות שמים פתק אמת, אבל באמת, בואו להצביע. כולנו מצביעים לרשימת אמת בראשות איריס אברהם, לראשות העיר גבעתיים.